הגעתם למוקד קבוצת יוסי אמבולנס. להזמנה חדשה או ברור על הזמנה קיימת, הקישו 1. לשירות לקוחות או... מוקד. היי, שלום, עם מי אני מדבר? עם אלינוי. היי, לינוי, מה נשמע? היי, בסדר, מה העניינים? מצוין, ערב טוב, יותר נכון לילה טוב, עוד מעט כבר בוקר. עוד מעט כבר בוקר. כן, לינוי. אתה בטח רוצה להחזיר חולה מבית חולים שיבא, נכון? לא, אני בטח רוצה חולה, שאני בעצמי החולה, שבעצם הביאו אותי לכאן לבדיקה בבאר שבע, במוסד לבריאות הנפש כאן. אני רוצה לחזור לבית לערד. הבאתי לך את הנסירה, ברגע שמתפנה לי אמבולנס אני שולח אותו אליך. לא הבנתי שוב, בבקשה. ברגע שמתפנה לי אמבולנס אני שולח אותו אליך. הבנתי. כמה זמן זה בערך? פלוס מינוס? כי אני כבר מחכה 20 דקות, שנייה אחת. אני מחכה 20 דקות, לינוי. אני רוצה בבקשה לדעת פלוס מינוס מתי אני אמור להגיע לבית, כי אני גם צריך מחר, את יודעת, לעשות דברים נוספים. יש לי מחר מבחן, יש לי מחר דברים. זה שהוציאו אותי באמצע הלילה, כאילו באישון לילה, והביאו אותי למצב הזה שאני עכשיו צריך לבוא לפה להיבדק בעל כורחי, זה לא בגללי, מבינה? זה לא במשהו שאני יכול להיות אחראי עליו. אז אני מבקש בבקשה שבזמן הקרוב, ושזה לא יעבור את ה-20 דקות ומעבר, לדאוג בבקשה שיהיה פה אמבולנס שיבוא ויקח אותי הביתה, כי אני כבר רוצה ללכת לישון במיטה שלי. אני חושב שזה מגיע לי, אחרי שבסופו של דבר עברתי לילה מאוד טראומטי, אם זה, את יודעת, הזיקים וכל מיני דברים כאלה ואחרים שבסופו של דבר, כאילו, אני לא הבנתי מה רוצים ממני אפילו. לא הציגו לי לא צו, לא כלום. באו, שלפו אותי מהמיטה באישון לילה, כאילו, בלי שום הסברים, בלי כלום. אז אני מבקש ממך, אם אפשר, בבקשה... אבל תארי, אין לי כרגע אמבולנס פנוי. אני לא אמרתי כרגע, שוב, גם לא ב-20 דקות הקרבות לא יהיה, אני לא רוצה להרשות אותך. ההסכם שלנו מול הפסיכיאטר המחוזי זה בסביבות השעתיים. אני אעשה כל מה שאני יכולה לעשות עד שעתיים בעצם אני צריך להמתין פה? נכון. הבנתי, אוקיי, בסדר גמור. אז בעצם לפני 20 דקות מתחיל השעתיים. אז קחי לעצמך בחשבון שבעצם יש לך פה כרגע עוד שעה ו40, אם אני מחשב נכון, להביא לי לפה אמבולנס. כן. להביא לי לפה בסופו של דבר אמבולנס. נכון. ואני רוצה להגיד לך בנוסף לזה, שכל זה היה מיותר זה כבר לא קשור אלינו. לא. אנחנו סך הכל הצוות שבא לאסוף אותך. כן, אני יודע, אתם עושים רק את העבודה שלכם. אני לא אמשיך איתך את השיחה הזאת, כי אני מוקד חירום של לחצני מצוקה. אבל אני יכולה להגיד לך שזה לא קשור לנו, וזה לפסיכיאטר המחוזי. אוקיי, הבנתי. בסדר? אני אעביר גם את הפנייה הזו ואת השיחה הזו גם לפסיכיאטר המחוזי, ואז אנחנו נראה בסופו של דבר מה הוא יגיד על השעתיים האלה. אין בעיה, בסדר. תודה רבה. המשך נפלא. ביי ביי מנחם.